סופיה לקס, שלום. שלום וברכה. תודה רבה שהגעת לאולפן שלנו. שמחה ובאהבה. לפני כמעט חודשיים, הבת שלך, אוריה, נפטרה. כל כך הרבה מתוך המגזר קיבלו את ההודעות, קיבלו את השיתופים. אבל עדיין, אנשים שואלים אותך, ממה נפטרה אוריה? איך מסבירים? מה את אומרת? טוב, אני ממש מניחה את זה על השולחן. אני מספרת שאוריה התאבדה. שהיא התמודדה במשך שנתיים וחצי באופן גלוי עם דיכאון פעיל, דיכאון אובדני. יש הרבה מאוד דרגות לדיכאון, היא הייתה בשלב המאוד מאוד פעיל. מניחה את זה באופן מאוד מאוד פתוח על השולחן, כמו שזה. ותמיד היה את הפחד שזה עלול לקרות? חד משמעית, כן. כן. ברמה של מה? שנזרים ברמה שהיא לא תגיע למצב שהיא יכולה לעשות את זה? קודם כל, מרגע שזה נחשף אצל אוריה, זה היה הרבה מאוד שנים מושתק, אנחנו לא ידענו, היא לא הייתה כל כך מודעת. היא ידעה שיש לה חוסר מוטיבציה, חוסר רצון, היו שואלים אותה מה החלום שלך, אז היא לא ראתה קדימה. כלומר, היה שם משהו ברקע, אבל היא אומרת בעצמה שהיא לא ידעה ממש להגדיר את זה. לא, אבל הדברים שאמרת עכשיו, זה, אפשר להגיד, זה תסמינים של טיפש עשרה, יש, נכון. יש שיחשבו. אין לי כוח לכלום, לא רוצה כלום, אין לי כוח לחיות אפילו. ממש בקיץ של השביעית, היא אמרה לנו, אבא ואמא, תקשיבו לי טוב, אני הקיץ לא יוצאת מהחדר, אני רוצה רק לראות סרטים, אתם לא מפריעים לי, אתם לא מאירים לי, אתם לא מבקשים ממני להצטרף לטיולים, שום דבר משפחתי לא קורה, אני רוצה רק סרטים. יודע על האמת ולא יבוש, גם לי לפעמים בא לעשות כזה קיץ. נשמע מאוד, מאוד גיל ההתבגרות, לא עלינו, לא ידענו. יותר מזה, יצא לשירות לאומי, שנתיים מדהימות עם ילדים חינוך מיוחד, הייתה פריחה, אחרי השנתיים שירות לאומי יצאה לעבודה עם ילדים חינוך מיוחד. על פניו, הכל היה, תראה, מרדנית, נשאר בה המרדנות. כלומרתי, טוב, מתי ייגמר גיל ההתבגרות? כשאוריה התמוטטה, זה היה בעצם שנתיים אחרי שהיא סיימה את השירות הלאומי, היא כבר חזרה לעבוד באותו מקום לשנה אחת, איפה שהיא עשתה שירות. יצא לחיים עצמאיים, שכרה דירה, למדה, התחילה כבר מכינה לאוניברסיטה, ואז היא התמוטטה. התמוטטה זה אומר שהצוות בעבודה גילה והבין שהיא לא במצב טוב. אפתיות, חוסר תפקוד, והשפזו אותה, אנחנו לא ידענו. אבל בעצם מאותו רגע שהיא הושפזה, היא הייתה בסטטוס רפואי. היא לא חזרה הביתה, זה לא שהיא הייתה בבית וחיה בבית, והיינו צריכים להחזיק אותה כמו שאתה אומר. היא הייתה מאושפזת בבית חולים, מיקס... קוקטייל תרופות, עובד יותר, עובד פחות, בין מחלקה סגורה למחלקה פתוחה. זאת מורכבות מאוד מאוד גדולה. והיום כששואלים אתכם, האם היו נורות אדומות, כן. אנשים אומרים, איך אנחנו יכולים בכלל להיזהר כן. שלא יקרה לדבר כן, כזה? כן, חד משמעית, כן. מה את כן. אומרת? נורות אדומות זה אומר שכשילד הוא לאורך הזמן מסתגר, לא משתף, לא מתקשר, לא מצליח למצוא פינה במשפחה, כן, זה נורא אדומה. כשילד בועט מדי, בועט מדי זה אומר, לא יוצר קשר עם ההורים, בסדר? זאת נורא אדומה. כשהדלת נסגרת, זאת נורא אדומה. דלת רגשית נסגרת, לא דלת פיזית. זאת נורא אדומה, כן. יש הרבה מאוד דרכים לעלות. ילד שאומר משפטים כמו, אצלנו זה לא היה, אבל ילד שאומר, אני לא רוצה לחיות, אני רוצה למות, או כאלה. כן, זאת נורא אדומה. זה לא אומר שזה עכשיו אובדני, אבל זה אומר, כן, לגשת לפסיכיאטר, להתחיל טיפול פסיכולוגי, טיפול רגשי, כלשהו, להתחיל לזהות. קודם כל, זיהוי. זיהוי, כמו בסרטן, זיהוי מוקדם מציל חיים. אובדנות, מחלת הדיכאון, זה בדיוק אותו דבר. יש לזה דרגות, מ-1 עד 4. 4 זה כבר, זה בדיוק כמו בסרטן רגיל. אני מתאר לעצמי, אבל שגם עד שההורים מבינים ומקבלים, קשה בכלל להכניס את הילד ולהבהיר לו שהוא במצב... נכון. שהוא צריך עזרה. המחלה קיימת שם הרבה לפני שמזהים אותה. Mm-hmm. בסדר? זה ממש צריך להבין. כשזה גלוי, זה כבר שלב מתקדם. לשכנע, אוריה אמרה לנו כל הזמן, אתם לא הייתם מצליחים לשכנע אותי להגיע לטיפול. Mm-hmm. לא היה קורה, לא הייתי משתפת עם זה פעולה. ולא כולם אוריה. אומרת, יש הרבה ילדים, ואני יודעת, כי אני נחשפת בתקופה האחרונה, שכן מוכנים ורק רוצים שמישהו יראה אותם. להפך, הם מתוסכלים שההורים לא מזהים. הם מתוסכלים, כמו הרבה מאוד פגיעות אחרות, שהילד מרים את כל דגלי, דגלי המצוקה שיש וההורים לא רואים. אז כן, לא לוותר לילד. הזכרת שאת שמה את הכל על השולחן, וזה מאוד מורגש בדברים שלך. איך את רואה את המדיניות, באמת, של עשרות שנים, אפשר להגיד גם בכל העולם, שכדי למנוע טריגר, מה שנקרא, מסתירים, לא מדווחים, אומרים נסיבות טרגיות. איך את רואה את המדיניות הזאת? תראה, זה באמת מורכב. באמת דיבור על אובדנות או חשיפה של מעשה כזה, היא מייצרת טריגרים. אבל
הנזק שנגרם, ותכף אני אתייחס גם איך אפשר לעשות את זה נכון, הנזק שנגרם על ידי זה שלא מדברים, הוא הרבה יותר גרוע, כי כמות אלה שלא יצאו מהארון, ארון המחלה הזו, הוא הרבה יותר גדול מאלה שיצאו ומתמודדים עם אובדנות. בסדר? בפער. משפחות שנמצאות במצוקה ולא מספרות, אני רק רוצה שתבין מה זה אומר משפחה שמתמודדת. זה אומר הורים שלא משתפים את ההורים שלהם, לוקחים את הילד לטיפול ולא מספרים להורים, לא מבקשים עזרה, לא מהקהילה, לא מהמשפחה הקרובה, לא מהחברים הקרובים. זה אומר מצוקה רגשית מאוד גדולה של ההורים, של האחים. זו מחלה מדבקת, אפשר להגיד, מבחינת ההשפעה הפנים ביתית. זאת אומרת שהילדים עצמם לא תמיד יודעים, גם ההורים לפעמים משקרים לילדים, הילדים עצמם לא יכולים לספר לחברים שלהם. משפחה שלמה, במקרה שלנו 11 נפשות, שצריכה להיות בתוך סוד מאוד גדול. אני יכולה לשתף אותך שהיה להוריה ניסיון אובדני, שבוע לפני בר מצווה של אחד הילדים שלנו. אז אנחנו יחסית משפחה שמשתפת, והמעגל הקרוב שלנו ידע. אבל הדבר הראשון שאמרתי זה שמי שלא יודע מהסיפור שלנו, לא יגיע לבר מצווה, לשבת בר מצווה, רק המעגלים שיודעים. כי רצינו שהוריה תגיע ותרגיש בנוח. כי אני רציתי לעלות לתורה, והיא באותו רגע כואב לי יותר מאשר ההתרגשות של הילד, יש לי כאב, אז אני יכולה להביע אותו, ואני לא צריכה להתנצל, ואני לא צריכה להתבייש, ואני לא צריכה להרגיש לא בנוח. אנחנו יצרנו מעגלים בסביבות תומכות, כי הבנו כמה זה חשוב. רוב האנשים לא עושים את זה. הרבה מאוד אנשים משקרים גם לילדים שלהם על הסיפור, והנזק הוא הרבה יותר גדול, כי המצוקה הזאת היא מביאה לדיכאון להיות הרבה יותר חריף. מביאה איזושהי תנועה של הידרדרות רגשית משפחתית, הידרדרות נפשית, זה הרבה יותר גרוע מכל דבר אחר שיקרה. יש דרך לחשוף את זה בלי לייצר טריגר. זהו, מאז שאת שמה את הדברים על השולחן, את מקבלת המון תגובות של אנשים שאומרים סוף סוף. כן. ממש. סוף סוף אפשר לדבר. תודה רבה שנתת לי כוח לשתף את האחים שלי בזכות. אני יכולה להגיד לך על שתי הודעות של אנשים שאמרו שזה יצר אצלם טריגרים והם התמודדו. אבל מי שמקבל טריגרים הוא גם מקבל טריגרים מאוד מערכות. זאת אומרת, צריך להבין, זה לא רק זה מה שמייצר טריגר. החיים הם טריגר. יש ספר כזה של יערה ישורון. כל דבר הוא מייצר טריגר. בסדר, זה אנשים שהם חשופים. צריך גם, אולי זה לא לרעיון הזה, אבל להבין למה יש לנו אותם בעצם. מה הם באים, איזה אמירה הם באים להביא. כל דבר הוא טריגר. הכמות השיתופים וההודעות של אנשים שמתמודדים, היא הייתה, אני אומרת לך, בדיוק השבוע רציתי לספור, כי אמרתי, אני חייבת להבין איפה אני עומדת באלפים. בסדר? היא למעלה מ-1,200 של תגובות שאני ספרתי, של אנשים שפנו וסיפרו, אמהות שמתמודדות עם ילדים, אמהות שאיבדו ילדים, אחים ל, אחיות ל, ילדים ל. כן, זה פתח איזושהי זה נתן איזושהי לגיטימציה. אני כל הזמן אומרת לאנשים, לא גנבתם כלום. לא עשיתם רע לאף אחד. אתם קיבל, מישהו היה חושב עם סרטן לשתוק ולא לספר? כי תסתכל כמה אנשים מספרים, איזה לובי יש לסרטן, כמה מעגלים של תמיכה יש וכמה עמותות יש. זה סרטן, זה בדיוק אותו דבר, רק זה סרטן של הנפש. לא נוח לנו כחברה להתמודד עם זה. זה הכל. ואת כל הנושא הזה של המחלות השקופות, ככה אנחנו קוראים לזה היום, את מכניסה לתוך הפעילות שלך, של בשבילך, ספרי לנו על זה. טוב, אירוע בשבילך הוא באמת אירוע שמיועד לנשים שמתמודדות עם מחלות כרוניות, או תומכות בבעל, בהורה או בילד שחולה במחלות כרוניות. מחלות כרוניות זה מנעד מאוד מאוד רחב, זה באמת החל מסרטן וסוכרת וכל מיני, עד דיכאון, פוריות, פיברומיאלגיה, יש באמת מנעד רחב. זה אנשים שכל העיסוק היומיומי שלהם הוא בטיפולים בריאותיים, בסדר? זה העניין, זה אירוע מאוד מאוד מחבק ועוטף, יש בו עשרות מתנדבות ומאות נשים שמשתתפות. אירוע שכל העניין שלו זה חיבוק. אנחנו לא שואלים את האישה מה הסיפור שלך, אם את מתמודדת, מה את עוברת. וכן אני יכולה לומר שאחרי שהוריה נפטרה, כמות הנשים שמתמודדות עם דיכאון שהגיעו לאירוע, הוא גדל בצורה משמעותית. מתפתח איזשהו צוהר למחלות שקופות. נשים שפשוט באות מניחות את הכאב שלהם, והן מלכות ליום אחד, לערב אחד. מגיעות, מקבלות טיפול גוף, מקבלות ארוחת ערב מפנקת, מופע, חיבוק, מתנה, צוות ענק של נשים שרואות אותם, איפור, תמונות, סטיילינג, זה חוויה מדהימה. זה חיבוק מרפא אפילו, כי במיוחד במחלות האלה, זה לפעמים מה שצריך. זה מה שצריך. בכלל, בתחום הדיכאון, מה שצריך זה חיבוק והאכלה סביבתית. זה באמת, זאת התרופה. מבחינת המשפחה, אני מבין שממש קצת אחרי הפטירה, החלטתם כולכם שהולכים על זה לזכר אוריה. אז ממש רצה השם שהאירוע היה בדרך כלל בכסלו, והשנה הוא היה בטבת. זה היה 3 או 4 ימים אחרי סוף השבעה. כן, ישבנו עם הילדים ואמרנו להם, תקשיבו, רוב המשפחות קודם כל מאבדים מישהו, ואז מתחילים לחשוב איך להנציח. אנחנו משפחה לא נורמלית, יש לנו כבר איזשהו פרויקט. בואו רק נחליט אם אנחנו רוצים שזה יהיה הפרויקט לעילוי נשמת אוריה או לא.
היה מאוד ברור שכן, כי מחלות כרוניות זה לגמרי הסיפור של אוריה. גם פעם בשנה זה לילדים שמתמודדים, בעצם אמהות לילדים עם צרכים מיוחדים בתפקוד נמוך ובינוני, שזה גם הסיפור, החלום והלב של אוריה. וממילא הילדים כבר בתמונה, והם כל שנה מתנדבים, וכבר כל המשפחה ממש בפנים. אז היה מאוד מאוד ברור שזה הולך לשם. צירפנו השנה את אוריה למישהי אחרת שעשינו את האירוע, ספציפית השנה לעילוי נשמתה, שהיא במקרה חברה מאוד טובה של אוריה. וכבר מרחיבים את הפעילות של בשבילך. באמת זה מדהים, אחרי שאוריה נפטרה, זה היה החלום מראש להרחיב, אבל אחרי שאוריה נפטרה, באמת זה הניח את זה על השולחן, ובעזרת השם אנחנו פותחים סניף בירוחם, שזה יהיה סניף דרום, ונפתח סניף מרכז, שזה סיפור מדהים. אישה בשם חני ברלינר, שהתנדבה באירוע של בשבילך האחרון, יצרה קשר, לא יודעת מי יצר קשר עם מי ואיך זה קרה, אבל בעצם חברה לאולפנת בני עקיבא בהדר גנים, והם החליטו שהאולפנה עצמה מאמצת ומארחת את האירוע של בשבילך, התלמידות מפיקות אותם יחד עם הצוות החינוכי, והאימהות של התלמידות, שזה בעצם מעגל נשי מדהים, בעיניי זה חלום, הם בעצם לוקחים את הפרויקט, מרימים אותו אצלם, בעזרת השם, כל שנה, מעתה, זה מרגש, זה מדהים, זה מבורך בעיניי, וזה גם יופי בעיניי של מוסד לקום ולהגיד, אנחנו שנייה מניחים את הלימודים בצד, ואנחנו רוצים לעשות משהו שהוא הרבה יותר גדול ורחב מדברים שהם נקודתיים. העשייה הזאת מנחמת, אנחנו פה מדברים כל כך קצת זמן אחרי הפטירה, אני רואה פה את התמונות. אני לא יודעת, יש כאילו, הנושא של נחמה הוא קצת טריקי, כי זה לא באמת מרפא, אבל ההבנה, כשאנחנו אומרים לעילוי נשמת, אנחנו מבינים שזה עושה איזשהו נחת. אז אם אנחנו פה קצת מצליחים לעשות, או הרבה מצליחים לעשות נחת לאוריה, מבחינתי זה המשך על חיבוק שהיא קיבלה כשהיא הייתה פה. אז אני לא יודעת אם המילה היא נחמה, אבל זה מוסיף אור. אין, לא סתם קוראים לאוריה, זה להוסיף אור. צופיה לקס, תודה רבה. שמחה רבה. והמון הצלחה בעשייה. תודה.